אני הגעתי לקיבוץ כנרת לפני 50 שנה בדיוק, ממש 50 שנה, ב-1959. אבי עליו השלום היה רב גדול, רב, שוחט ומוהל, התנגד מאוד שאני אלך לקיבוץ. ולא הסכים. בכל זאת נלחמתי ללכת וזה, ואז הוא אמר לי, אם תלך לקיבוץ עם הסכין של השחיטה, אני אקריב אותך קורבן כאברהם אבינו את בנו. ובכל זאת, לאט לאט, עם אמא התרצה לאט לאט, והגעתי לקיבוץ. לימים, הרבה ימים אחרי, כששאלו את אבא שלי, בן שלך בקיבוץ? אמר, כן, הוא שליח. הוא נשלח לשם משמיים, יש שם בית כנסת, והוא דואג לבית הכנסת, וכל השנים אני דואג לבית הכנסת, כי רוב המתפללים פה היו אנשים מבוגרים, והיום אני מחפש לעצמי מחליף. ובאמת, פעלתי רבות להביא תשמישי קדושה ואת כל הארונות שפה, כל אחד מדגם אחר, אבל הכל מלא בספרי קודש, ברוך השם. חסרים לנו כמה דברים, אבל חסר לנו תלמוד, חסר לנו משניות, מסכתות, כל מיני דברים חסרים לנו, אבל הקדוש ברוך הוא שולח מדי פעם מישהו שנותן, כפי שתרמו את הספרים האלה. הספר הזה הוא הספר הכי עתיק פה בארון, והוא מ-1925. כן. והוא הגיע מווילנה, מכפר של חייתי, הביא אותו, קראו לו סבא יונה, אני לא הכרתי אותו. זה מבית מדרש של חייתים. מבית מדרש? חוץ לארץ היו בתי מדרשות, כן. חייתים, סנדלרים, כן, כל אחד הלאה. אז זה מבית מדרש של החייתים. וסבא יונה הביא אותו לכנרת. אני לא הכרתי את סבא יונה, אבל יצחק, הבן שלו, כל המשפחה, משפחה ענפה מאוד פה, שבתוך המשפחה יש גם את נעמי שמר. ספר תורה זה נתרם מרופא שיניים שהיה פה מתנדב, וביום כיפור הוא ראה שיש רק את הספר תורה הקטן, אז הוא החליט לתרום ספר תורה, וכעבור כמה שנים הגיע ספר תורה השני. ספר התורה הזה הגיע מארצות הברית, היה פה, סליחה, זה מארצות הברית, לא, זה מדרום אפריקה, סליחה. ספר תורה הזה הגיע מדרום אפריקה. והייתה פה משפחה, אתה תערוך את זה אחר כך, בסדר? אני מתחיל מההתחלה, אני מתנצל. ספר תורה הזה הגיע מדרום אפריקה, היה פה זוג מבוגרים שהגיעו מניצולי השואה, שהיה להם אח בדרום אפריקה, וכשהוא ביקר פה, הוא הבטיח לשלוח ספר תורה, והוא שלח את זה דרך איזה רב מצפת, ונסע מפה משלחת לצפת להביא את ספר התורה. ספר התורה הזה הגיע מארצות הברית, עוד לפני. זה הגיע ראשון, זה הגיע שני, זה הגיע שלישי. הספר תורה השלישי שהגיע מארצות הברית היה פה רופא מתנדב, שטיפל בעיקר בילדים, ברופא שיניים, שטיפל בעיקר בילדים, הוא היה פה כשנתיים, וביום כיפור, כשהוא ראה שיש רק ספר תורה אחד, החליט שהוא מארגן לנו את ספר תורה השני, ואכן ספר התורה השני הגיע, השלישי הגיע. ספר תורה הזה, זה ספר תורה שחמי עליו השלום, תרם לבית הכנסת. קיבוץ כנרת היה חייב לו הרבה כסף, וכשהוא ביקש את הכסף חזרה,
אמרו לו, מה אתה, חבר קיבוץ כמו כולם, לא צריך כסף. אז הוא אמר, אני רוצה ספר תורה לבית הכנסת. אמרו לו, אה, אם זה, אז אנחנו ניתן לך. ספר תורה התחיל להיכתב. זה ספר תורה חדש שנכתב אז. זה אחרון, כן, חדש, כן. ואז הוא היה בגבורות. הוא נפטר ב-98. ספר תורה נכתב, והתשלומים היו לאט לאט, אבל הכותב קיבל את התשלומים. דרך אגב, כותב הספר תורה הזה מבני ברק, שהוא אח של ברכה, שהייתה פה הערב באירוע. וככה הגיעו הספרים. זה נכתב לפני 10 שנים? כן. תגיד לי, איך אתה יודע שזה ממסצ'וסטס? בגלל השם, ג'ייקובס. לא, רשום, יש לי, על כל הספרים יש לי נייר כתוב. וגם... איך הנייר? יש לי בבית. והם מסומנים, אתה רוצה את ספר תורה הזה? הם מסומנים פה למטה עם מספר. כי כשגנבו לנו את ספר תורה, המשטרה הציעה לי לרשום. מה, זה נגנב פעם? כן. זה הוחזר? ספר תורה הזה נגנב, אל תקליט את זה, זה לא... להקליט? לא נורא, לא נורא. בסדר. ספר תורה הזה נגנב בחול המועד פסח לפני כ5 שנים. כאן, במקום הזה? מתוך הארון. אתה יכול לראות את ה... איך שפירקו את הארון, אתה רואה? שברו והכל. והוא נגנב, ואני ביטלתי את החג. התקשרתי למשטרה ולכל תחנות הרדיו והטלוויזיה, עשיתי הרבה רעש כדי שהספר לא יימחר, שלא יקנו אותו, כי הוא נגנב לצורך מכירה. איזה שאלה. זה שווה עשרות אלפי דולרים. כן, עשיתי הרבה רעש, הרבה רעש בתקשורת. ובסוף מצאנו אותו. בסוף הגנב השליך אותו באחת החורשות פה. מה המגייש בזה? הוא לא ניסה למכור את זה. הוא יותר מדי רעש היה בתקשורת. אז הוא הבין שזה... כל יום, כל יום. הוא הבין שהוא עלול להתאפס. כן, כל יום, 3 פעמים ביום, עם צילום של הספר תורה, עם הכל. יש לי צילומים של כולם. של המעיל והכל. וככה הוא חזר אלינו. הפעם השנייה פרצו לנו את בית הכנסת לפני כחצי שנה, גנבו את האצבע, ואת האצבע הזה. תפסו אותם, ידעים מה... כן, תפסו אותם, ובגלל שזה חזר... כנראה גם עתיק. כן. זה ספר תורה של 85 שנה. כן. 85 שנה, מה שתרמו אותו, יכול להיות שכתבו אותו... כתבו אותו עוד קודם. קודם. אתה תראה בפנים את הקלף, אתה תראה שהוא עתיק מאוד. תוציא אותו. תוציא אותו.